שף קונדיטור ברשת דן. היום אנחנו הולכים להכין דום שוקולד עם קרם בורלה וג'לי פטל. את הקינוח הזה שלח אלינו מלכי אדלר. קינוח קצת מורכב, אבל שווה את המאמץ. אנחנו שוקלים חלב, שמנת, טרוף חלמוני וסוכר, לסנן, יוצקים את הקרם בורלה לתבנית. סיימנו עם הקרם בורלה ואנחנו עוברים לג'לי פטל אדום. מביאים את הסוכר ואת המחיק לרתיחה. מסננים ומוזגים. ריח נפלא של פטל טרי. מזגתי שמנת, הרתחתי, שפכתי על השוקולד והרבבתי. מקציפים לקצף רך, מטפלים את השוקולד לתוך השמנת. הג'לים יצאו מקירור, קורצים עיגולים ומניחים כל עיגול של קרם בורלה על עיגול של ג'לי. לקרוס ביסקוויט, מזלפים מוס, מניחים ג'לי, מניחים קרם בורלה וסוגרים עם ביסקוויט. וזה הולך להקפאה לחמש שעות. ונחלץ, ומצפה עם שוקולד. בחרנו את אדום שוקולד כי מבחוץ זה נראה את עוגה פשוטה, אבל ברגע שחותכים אותה מגלים את הקרם בורלה, את הג'לי, וזה קינוח מדהים ויפה.